זה באחריותכם באמת לעשות את זה. כמובן שחוץ מזה, מצופה שתבדקו שהקוד שלכם באמת מתקמפל ורץ ולא קורס ודברים כאלו. קרו כבר דברים בעבר ואין סיבה להלאות את הבודק שוב ושוב. תנו בדיקה קצרה לקוד שלכם לפני שאתם מגישים והכל יהיה בסדר. אף אחד מהתרגילים לא מאתגר במיוחד עד שנגיע לפרויקט. אוקיי, יהיו הנחיות בדיוק איך להגיש את התרגילים וכולי, פשוט תעברו עליהם, הם לא נוראיות. מבחינת התרגילים, אם יש שאלות, בשמחה, יהיו שאלות, אני מודיע, יהיו הרבה שאלות, אין מה לעשות, ככל שאנחנו נתקדם, התרגילים יהיו יותר ויותר גדולים, כשנגיע לפרויקט, אני בטוח שיהיו המון שאלות, וזה בסדר גמור, יהיה פורום לכל תרגיל ולפרויקט, תשאלו שאלות כמה שאתם רוצים. אם אתם צריכים משהו אישי, המייל שלי כתוב כאן, יהיה במודל, אני משה, אתם מוזמנים לשלוח לי מיילים, לארגן שעת קבלה, פשוט תדברו איתי, אין לי שעה מוגדרת, שלחו מייל שאתם רוצים להיפגש, נתאם, אין בעיה, אוקיי? זה המייל שלי, וכל דבר שאתם צריכים שאלה לגבי התרגיל, תשתדלו לפרסם במודל, שכולם יראו, כי שאלות חוזרות זה גם קורה, אז תכתבו במודל. אוקיי, אז קוד C בגדול כבר ראיתם, תוכנית פשוטה ב-C נראית בערך ככה, יש לנו איזושהי רשימה של אינקלודים, בעצם באיזה ספריות אנחנו משתמשים, ספריות חיצוניות או שלנו, יש לנו פונקציות, במקרה הזה יש פונקציה ראשית, אנחנו עושים מה שאנחנו עושים, פה מדפיסים איזשהו Hello World, מחזירים ערך בדרך כלל, וזו תוכנית פשוטה ב-C, כי היא בערך הכי פשוטה שיכול להיות שמדפיסה Hello World, נכון? מה יש לנו בעצם בתוכנית כשאנחנו הולכים ומתקדמים בשפת C? אז קוד של C זה פשוט קובץ טקסט, כן? זה קובץ טקסט שאפשר לערוך עם איזה עורך טקסט שאתם רוצים, שיש לו איזושהי סיומת, גם זה לא חובה, אבל יש איזושהי סיומת, נקודה C או נקודה H, שמתאימה לשפת C. יש בגדול שני סוגי קבצים בשפת C. יש קובץ קוד, שזה ה-source file פה, מה שמסתיים בנקודה C, זה הקובץ שבו אנחנו מממשים את הקוד שלנו, בו אנחנו כותבים את המימוש, את הקוד האמיתי שלנו. אוקיי? את המימוש של כל הפונקציות ושל כל הלוגיקה שלנו. ויש קבצים שנקראים נקודה H, זה כמו הממשק. אוקיי? בשפת C אנחנו מפרידים בין המימוש לבין הממשק, ובקובץ נקודה H אני נותן איזשהו ממשק של הקוד שלי. ממשק זה אומר באיזה מבנה נתונים הוא משתמש, איזה פונקציות מימשתי ודברים כאלו, ואני רק רושם, אם יש איזושהי פונקציה, אז אני רק רושם איך נראית הפונקציה, זאת אומרת, מה החתימה שלה, מה השם שלה, בלי המימוש, ובקובץ C יהיה לי את המימוש. ואם מישהו רוצה להשתמש בקוד שלי, okay, אם מישהו אחר רוצה לקחת את הקוד שלי ולהשתמש בו, אז הוא יכול לקחת את הקובץ H הזה ולדעת מה יש לי בקוד, בעצם איך להשתמש, איך לקרוא לפונקציות, איך הן נראות, בלי בעצם להכיר את המימוש שלי. אוקיי, זה ההפרדה בין המימוש לממשק. בדרך כלל אנחנו נותנים לקבצי H ולקבצי C את אותו שם, כלומר הם הולכים בזוגו. זאת אומרת שאם אני עושה איזשהם סט של פונקציות של מתמטיקה, של מתמטיות, כמו לא יודע, סינוס, קוסינוס, חזקות, לא יודע, דברים כאלו, אז אני אצור קובץ שנקרא math.c, אכתוב בו את המימוש שלי, את מימוש של כל הפונקציות, אני אכתוב קובץ שנקרא math.h, פה אני אצהיר על כל הפונקציות, בעצם אני אכתוב את החתימה של כל הפונקציות שמימשתי בקובץ C, אוקיי? וזה המודול שלי, מה שנקרא מודול אחד של math. כן. אמרנו שב-C אין קלאסים, סתם כאילו אוסף פונקציות. כן, ב-C אין קלאסים, אבל יש כאילו את הקונספט של מודולים, שזה פשוט קבצים. כן, אז יש כל מיני דרכים להתגבר על זה שאין קלאסים ולהשיג תכונות דומות, אבל זה הבסיס. אוקיי, אז אין לי קלאס של math שאני יכול לעשות math.pow, או משהו כזה בשביל חזקה, אבל אני כן יכול ליצור קובץ שנקרא math, ואם מישהו רוצה את הפונקציה pow, הוא צריך להשתמש בספרייה שלי. אוקיי, הוא יכול להשתמש בספרייה שלי ולקרוא ל-pow. אוקיי, זה הרעיון. זה לא רלוונטי לתרגיל הראשון, אבל מההמשך, בעצם המטרה שלנו כמובן בקורס זה להגיע ללכתוב פרויקט, ופרויקט מורכב ממודולים, ובעצם אנחנו נכתוב הרבה מודולים כאלו שיהיו עצמאים ככל הניתן, כן? חלק מהעניין זה גם תכנות נכון, אז יהיו לנו כל מיני מודולים שכל מודול הוא עובד בפני עצמו ולא מכיר את המימוש של מודול אחר,
כן, תכנות, סוג של תכנות מונחי עצמים בלי מחלקות ודברים כאלה. גם וגם. מודול מבחינתי זה הצירוף של הקוד, הקובץ C, והממשק, שזה הקובץ H. אוקיי? עוד קצת על שפת C. בשפת C יש פונקציה, חייבת להיות פונקציית main, בדיוק כמו שיש בג'אווה, C-Sharp והרבה שפות אחרות. החתימה שלה נראית ככה, int main ארגומנטים, אתם תלמדו על זה בהמשך הקורס. אפשר גם בלי ארגומנטים, אני יכול לרשום פשוט int main שלא מקבלת כלום. אפשר גם void main, אתם תלמדו על ההבדלים בהמשך, אבל זה בגדול הסוג. יש בעצם פונקציית main, וכשאני מריץ את הקוד שלי, הוא מריץ את הפונקציית main הזו מההתחלה ועד הסוף. כשהיא מסתיימת, הקוד שלי מסתיים. להבדיל משפות אחרות כמו Java ו-C-Sharp וכו', ב-C יכול להיות רק main אחד. אם הקוד שלי מורכב מכמה קבצים, אני לא יכול שיהיה לי פונקציית main בכמה קבצים שונים. יותר מזה, אני לא יכול אפילו שתהיה לי פונקציה עם אותו שם בכמה קבצים שונים, אלא אם אני מוסיף איזשהו מילה שמורה מיוחדת, שגם תגיעו לזה בהמשך הסמסטר, אבל בגדול, main יחיד, אני לא יכול בעצם ליצור כמה mainים וכל פעם להריץ קובץ אחר, אני חייב שיהיה לי אחד. אוקיי? בדרך כלל, בתור קונבנציה בקורס לפחות, את פונקציית המיין אנחנו נכתוב בתוך קובץ שנקרא main.c. לקובץ הזה לא תמיד צריך קובץ age, כי זה הקובץ הראשי שלנו, שבו בעצם יהיה את הפונקציית main, אולי כמה פונקציות עזר, וזה יהיה השימוש שלה. ומתוך הקובץ הזה, מתוך הקוד שנמצא בקובץ main, אנחנו נקרא למודולים אחרים, לפונקציות אחרות, וככה נממש את הקוד שלנו, את התוכנית שלנו. אוקיי? כן. לא ב-C, אני חושב שזה נכנס ל-C בהמשך, אנחנו משתמשים בסטנדרט של C שהוא ישן, ושם זה בלתי אפשרי, אז אין אופציה כזו. C++ הביא את זה, אבל במקרה שלנו לא. השם הוא חד-חד ערכי לפונקציה, אוקיי? מבחינת סביבת עבודה, אז אני אגיד משהו ואז אסתייג ממנו. אתם חופשיים לעבוד באיזו סביבת עבודה שבא לכם, באיזה מערכת הפעלה שבא לכם, אבל התרגילים ייבדקו והפרויקט ייבדקו בסביבה מאוד מאוד ספציפית, והיום אנחנו נלמד איך להריץ בסביבה הספציפית ההיא. אוקיי? אז אני אראה לכם איך להריץ את הקוד באקליפס, תחת במחשב האישי שלכם או בלינוקס, מאוד בקצרה, אבל שתדעו שבסופו של דבר, הקוד רץ בשרת של האוניברסיטה, יש פה איזשהו שרת כללי של האוניברסיטה, שיש עליו לינוקס, ושם הוא רץ ושם הוא נבדק, ובעצם אתם יכולים לפתח בבית באיזו סביבה שבא לכם, ומה שאני אראה לכם זה איך לדאוג שזה יהיה כמה שיותר תואם לסביבה של השרת של האוניברסיטה, אבל בסופו של דבר אתם צריכים להעביר את הקוד שלכם לשרת של האוניברסיטה, ולהריץ שם ולעשות את הבדיקות שם. אוקיי? לכולנו יש גישה לשרת הזה, ואנחנו יכולים להיכנס, להעביר אליו קבצים, להריץ עליו ולהשוות תוצאות, ובעצם לוודא שהקוד שלנו עובד נכון. כן. Java ממותגת כ-write once, run everywhere. כן, נכון. Java כן, אבל C לא. C היא לא שפה cross-platform, מה שנקרא. C יכולה לעבוד שונה על מערכות הפעלה שונות, על סביבות שונות. יש איזשהו סטנדרט שמכתיב איך קוד ב-C צריך להתנהג, לפי, יש כמה סטנדרטים כאלו אפילו, אבל הוא לא מכסה הכל. אוקיי, בניגוד לג'אווה, שבעצם אם כתבתי באמת, כתבתי את הקוד שלי פעם אחת, הוא אמור לרוץ אותו דבר בכל סביבה, ב-C זה לא כך. שפת C היא לא ככה, ובגלל זה צריך לדאוג שהיא כן. שנייה, אנחנו כן, יש כל מיני דגלים שאפשר להוסיף וצורות לתכנת וכולי, שנהיה הכי קרובים לזה, אבל זה אף פעם לא 100%, לא בשפת C לפחות. אוקיי? כן. יש דרך לגשת לזה מהבית? כן, כן. לא צריך להיות פיזית באוניברסיטה, אפשר לגשת להכל מהבית ואין בעיה. אני גם אוסיף ואגיד שאני אראה איך לעשות את זה בווינדוס. למי שיש לינוקס, יוניקס זה עוד יותר קל. למי שיש מק זה קל, אבל אני לא אראה את זה כי אין לנו מק פה בשביל להראות את זה, אז זה משהו שתצטרכו לבד להבין. בכל מקרה, ה-ID, סביבת העבודה שאני אראה בקצרה ויהיה הדרכה עליה במודל,
איך בעצם לעבוד איתה זה אקליפס, אוקיי, זו סביבה נוחה, ויש אותה גם במעבדות פה באוניברסיטה, למי שכן רוצה לעבוד כאן וכו'. אבל אין בעיה שתעבדו בסביבה אחרת, Visual C++ הוא בסדר, למרות שמי שעובד ב-Visual C++ צריך להיזהר, ב-Visual Studio, צריך להיזהר כי אי אפשר להתאים אותו באותה רמה כמו אקליפס לשרתים של האוניברסיטה, אז צריך קצת יותר להיזהר. Code Blocks, אני יודע שבסמסטרים קודמים סטודנטים מאוד אוהבים לעבוד עם Code Blocks. אם אתם רוצים, כל סביבה היא בסדר גמור. אני את הקוד שלי, כשאני כותב, בכלל כותב ב-Notepad++. אם אתם מכירים, כלומר, סליחה, אולי לפרויקט זה לא מתאים, אבל בוא נגיד לתרגיל 1, 2, אין שום בעיה לכתוב את זה ב-Notepad, וזה לא יהיה קוד של מאות שורות. אוקיי? אבל אנחנו נראה. קצת הלינוקס, מאוד מאוד בקצרה. לינוקס זה איזושהי הרחבה, זה מערכת הפעלה שהיא הרחבה של יוניקס. יש המון המון גרסאות של לינוקס, זה מערכת שהיא אופן סורס ויש לה כל גרסה עושה דברים שונים, ואפשר להשתמש בכל אחת מהן בגדול, אני לא יודע אפילו מה מותקן פה בשרתים של האוניברסיטה וזה לא משנה לנו. במעבדות, בשרייבר, יש לינוקס מותקן על כל המחשבים, אם שום דבר לא השתנה לאחרונה, ואפשר לעבוד שם ולהריץ. כאילו זה היה השרת של האוניברסיטה, אתם תקבלו בדיוק את אותן תוצאות. ואקליפס, סביבת העבודה שאנחנו מפתחים בה, זה איזושהי סביבת עבודה שיש בה תמיכה בהרבה מאוד שפות. C היא אחת מהן. היתרון העיקרי של שימוש באקליפס זה השלמה אוטומטית כמובן ודיבאגינג ודברים סטנדרטיים של סביבת פיתוח נורמלית. שבגדול, אחרי שהיא מגדירה כמה משתנים, רצה באיזושהי הילולה, הילולה הזו, אוקיי? וכל פעם קוראת מספר מהמשתנה. הסקנף הזה, הפונקציית סקנף, בעצם קוראת מספר מהמשתנה, מהמשתמש, סליחה, קוראת מספר מהמשתמש, ומכניסה את המספר הזה למשתנה נם. בעצם אחרי שקראתי לסקנף, בתוך המשתנה נם יהיה את המספר שהמשתמש כתב במקלדת, אוקיי? הוא כותב 5, Enter, אז בתוך המשתנה נם יהיה את מספר, את הערך 5, והפונקציה סופרת גם כמה מספרים המשתמש הכניס, זה ב-n, וגם מה הסכום שלהם, ובסוף מחשבת איזשהו ממוצע, כן, עושה את סכום המספרים, חלקי הכמות, ומדפיסה אותם עם printf, אוקיי? בסך הכל תוכנית יחסית, צריכה להיות יחסית פשוטה, אני מקווה, אבל שאלות? כן. כן, אז כמובן אתם תלמדו, כן, אני נותן את זה כתוכנית דוגמה, אתם תלמדו עוד על scanf וprintf כמובן. scanf, אז כשאני רוצה לקלוט מספר, אני פשוט צריך להגיד באיזה פורמט המשתמש כותב אותו. אחוז D זה מספר, דצימלי. אוקיי, זה המשמעות של זה, אז בעצם אני מצפה שהמשתמש יכתוב מספר ולא אותיות, לדוגמה. ולמטה אחוז נקודה 2F, אז באמת בקצרה, F זה float, בעצם אני רוצה לכתוב מספר עם ספרות אחרי הנקודה, כמו שאתם רואים, average מוגדר כדאבל, מקווה שאתם יודעים מה זה דאבל פלוט, אותו דבר. לא בדיוק אותו דבר, אבל אותו רעיון. נקודה 2 זה אומר כמה ספרות אחרי הנקודה. אוקיי, אז תדפיס לי את average בתור floating number עם שתי ספרות, עד שתי ספרות אחרי הנקודה. אוקיי?
זה הרעיון, יש כל מיני דברים כאלו שאפשר לעשות עם print fs scanf, כל מיני פורמטים כאלו. עוד שאלות? אז אין פה אקליפס, אז אני אראה לכם את ההדגמה הזו בתמונות. כמו שאמרתי, תהיה הדרכה גם במודל, איך לעשות את הדברים האלו, ואם יש בעיות, פורום, מייל, אין בעיה. אז כשאתם נכנסים לאקליפס, המותאם לשפת C, מהלינק שאני אפרסם במודל, ואתם רוצים להתחיל לעבוד על התרגיל, אתם צריכים ליצור פרויקט חדש, אתם לוחצים על File, New, C Project, ברגע שעשיתם את זה, אתם תקבלו את החלון הזה. אוקיי, ויש כל מיני סוגי פרויקטים שאפשר ליצור, והפרויקט שמעניין אותנו זה Empty Project, אוקיי? ומה שעוד חשוב זה לבחור את הקומפיילר המתאים. בעצם לשפת C, כשאנחנו מקמפלים את הקוד שלנו מטקסט לקובץ ריצה, יש כל מיני קומפיילרים, והקומפיילר שאנחנו רוצים זה אחד שיקמפל את הקוד שלנו, הכי דומה למה שהשרת באוניברסיטה יקמפל את הקוד שלנו. אם אנחנו עובדים בסביבת Windows, הקומפיילר הזה נקרא MinGWGCC, אוקיי? זה קומפיילר שנשתמש בו, אז בעצם אחרי שבוחרים את ה-Empty Project, בצד ימין בוחרים את הקומפיילר הזה. אם אתם במעבדות של האוניברסיטה, אז יהיה לכם Linux GCC, אוקיי? אבל אותו רעיון בדיוק, אתם עושים New C Project, בוחרים Empty Project, Linux GCC. ברגע שעשיתם את זה, תקבלו פרויקט חדש ורק, של שפת C, ותוכלו להתחיל להוסיף לו קבצים. כמו שאמרתי, קבצי קוד מסתיימים בנקודה C, קבצי header, בעצם הממשק מסתיים בנקודה H, יש עוד, בינתיים אתם לא צריכים לכתוב קבצי header, אתם תגיעו לזה בהמשך, אז רק קבצי קוד, זאת אומרת נקודה C, אתם יכולים לכתוב את הקוד שלכם, ברגע שתריצו, הוא יחפש את הפונקציית main, איפשהו בכל הקבצים בפרויקט, ויריץ אותם. אוקיי? איפה? במק זה יהיה גם משהו GCC, אוקיי? בגדול המטרה שלנו זה GCC. GCC זה קומפיילר סטנדרטי של שפת. עכשיו עוד דברים גם לנוחות וגם, חלקם לנוחות וחלקם להכרח. אז אם תעשו קליק ימני על הפרויקט באקליפס ותבחרו properties, בעצם את המאפיינים של הפרויקט, אתם תקבלו את החלון הזה. ופה יש לנו כמה הגדרות שאנחנו צריכים לעשות בתוך ה-C build הזה, C, C++ build, אוקיי? אז דבר ראשון שאפשר לעשות לנוחות, בעצם כשאני כותב קוד, זה לא מקמפל אותו אוטומטית. אוקיי, אני צריך ללחוץ על פקודת קומפייל בקליפס. ואם לא בא לי, זה לא תמיד נוח, אז אפשר לסמן פה את ה-V הזה לנוחות, build on resource save. זה אומר שכל פעם שאני אשמור את הקובץ שלי, זה יקמפל אותו. ככה אני אראה יותר מהר שגיאות, warnings, דברים כאלו. אז ברגע שתעשו את ה-V הזה במאפיינים של הפרויקט, תוכלו בעצם רק לשמור וזה יקמפל אוטומטית ולראות את כל הבעיות והשגיאות. זה אופציונלי, כמו שכתוב. עכשיו, תכף נראה עוד כמה הגדרות. עכשיו, מה קורה אם יש לי שגיאה? אז שגיאות ב-C הן לא מאוד אינפורמטיביות לרוב. אם כתבתי איזשהו משהו לא בסדר, אז אני אקבל מעין שגיאה בעצם באקליפס, זה יהיה בתוך, זה יהיה בחלק התחתון, בתוך טאב כזה שנקרא Problems. אני אראה את כל השגיאות והעזרות שלי, וזה ייראה משהו כזה, אוקיי? אם אתם רואים פה ב-expected וכולי, יש כל מיני נוסחים. לא תמיד הם ברורים. במקרה הזה, השגיאה שמוצגת פה במצגת היא לא מורכבת במיוחד. יש שגיאות קצת פחות מובנות. אם לא ברור לכם, קחו את העתיק, ופשוט תעשו קליק ימני, קופי, תכתבו את זה בגוגל, אני מבטיח לכם שתמצאו את התוצאה, רק תמחקו את השמות פונקציות שלכם או דברים כאלו, תכתבו בגוגל, תמצאו לפחות מה השגיאה אומרת, אם זה לא ברור לכם, אוקיי? Okay? הכל יהיה כתוב. כמובן שאם יש עדיין בעיה, אז פורום, מייל, זמנים לפנות ולנסות, אבל באמת שגוגל יעשה את זה הכי טוב. Okay. כמו שאמרתי, אם עדיין לא מצאתם, מוזמנים. אוקיי. עכשיו נגיד וכתבתם את הקוד, כמו שהראיתי, פתחתם את האקליפס, עשיתם פרויקט חדש, יצרתם קובץ main.c, כתבתם את כל התרגיל הראשון, קימפלתם, אין עזרות, אין שגיאות, הכל עובד יפה, מה עכשיו? אוקיי? מה עכשיו? אז עכשיו אנחנו רוצים לוודא שהקוד שלנו באמת עובד כמו שמצופה ממנו, לא על המחשב שלי, אלא אצל הבודק, אצל מי שהולך לתת לי את הציון. כן? אז
לא מספיק להריץ את זה על המחשב שלי בעצם. כמו שאמרתי קודם, C זה לא שפה שהיא קרוס פלטפורם, זה לא שפה שאני יכול לכתוב במקום אחד, להריץ במקום אחר ולצפות שזה יעבוד אותו דבר בשתי המקומות האלו. זה הרבה פעמים לא יעבוד החל מהקומפילציה ועד הריצה. לפעמים זה יתקמפל במקום אחד, במחשב אחד זה יתקמפל ובשני לא, כי משהו במערכות ההפעלה שונה. לפעמים זה יתקמפל בהצלחה בשניהם, אבל ירוץ טיפה אחרת. צריך לבדוק את זה. אוקיי? סתם דוגמה קטנה, אם אתם תיקחו את הקוד שרשום פה בצד שמאל, אוקיי, כמו שכתוב כאן, הוא יתקמפל, אם תקמפלו אותו ב-GCC, זה יתקמפל והכל יהיה בסדר. GCC לא משנה אם זה בווינדוס או בלינוקס, העיקר הקומפיילר הזה שהראיתי שצריך להשתמש בו קודם. אבל אם תיקחו אותו לויז'ואל סטודיו, הוא לא יתקמפל. את הקוד הזה משמאל, מימין כן. למה? כי בויז'ואל סטודיו יש עוד איזשהו דגל, עוד איזושהי בדיקה, שמבדלת שאין הגדרת משתנים באמצע הקוד. אוקיי? אנחנו תמיד נשתדל לקחת את הסטנדרט היותר קשיח. זאת אומרת שמבחינתנו זה לא מתקבל, אוקיי? כי יש פה הגדרת משתנה אחרי שכבר כתבתי קוד, שזה מבחינת הסטנדרט של C לא תקין, ואנחנו כן נשתמש באופציה הזו. אני חייב להגדיר את כל המשתנים קודם, שאני הולך להשתמש בהם, ורק אז את הקוד שלי. אוקיי? סתם דוגמה אחת. אוקיי? אז איך אני מוודא שזה רץ? אז אני מתחבר לשרת שנקרא נובה. נובה זה השרת שנשתמש בו, שרת של האוניברסיטה, מה שאמרתי קודם שיש עליו יוניקס. נובה אין לו ממשק גרפי או משהו כזה, אנחנו מתחברים אליו בטרמינל. טרמינל זה חלון שחור כזה שמריצים בפקודות שנראה ככה. אוקיי? ואנחנו יכולים לכתוב בפקודות ולהריץ. ובשביל להעביר אליו קבצים, זה הכל, כמו שאמרתי, יופיע במודה, בשביל להעביר אליו קבצים יש לנו ממשק קצת יותר נוח שנראה ככה, שמראה לכם פה את המשתמש שלכם, זה המשתמש שלי, של האוניברסיטה, וכל הקבצים שלי, ומצד שמאל את המחשב, ואני יכול להעביר קבצים הלוך חזור, ואז להריץ פה פקודות על השרת, לקמפל, להריץ את הקוד שלי, ולעשות את הבדיקות שאני צריך. אוקיי? הוראות בדיוק על נובה יהיו בתרגיל הראשון, אבל אנחנו כן נראה קצת גם היום. אוקיי, אז מבחינת השל, הטרמינל של, תקראו לזה איך שאתם רוצים, החלון השחור הזה, זה בעצם חלון שבו אני יכול לכתוב פקודות לשרת, אני מתחבר אליו עם המשתמש שלי של האוניברסיטה. אגב, רובכם אמורים להיות יכולים להתחבר לשרת נובה כבר עכשיו, אם אתם לא יכולים, אז פשוט תפנו לסיסטם. אוקיי, יש סיסטם של הפקולטה, שהם צריכים להגדיר לכם את המשתמש. תכף הרי איך מתחברים לנובה. אם אתם לא מצליחים, פשוט תלכו לסיסטם והם יסדרו את זה. כן. כן, אותו המשתמש של MyTau, אותו משתמש וסיסמה, מתחברת גם לנובה, אוקיי? אני אגדיל פה טיפה את הפונט. כדי שנוכל לראות. אוקיי. אז כמו שאמרתי, אני יכול לרשום פקודות. אם זה ייתן לי לרשום פקודות. בואו נפתח את זה מחדש. כן. אין אינטרנט. בואו ניתן לזה דקה. טוב, נמשיך, ואם האינטרנט יחליט לחזור, אז נחזור, אבל אני יכול לרשום פקודות בשרת, וזה ייתן לי תשובה. אין אינטרנט, אז אין אינטרנט, נקווה שיהיה עד סוף השיעור, מקסימום נראה את זה אחרי ההפסקה. אז יש כל מיני פקודות, אנחנו נעבור על כמה פקודות בסיסיות בלינוקס שצריך להכיר. שככה קצת עוזרות לטפל בקבצים, למרות שבפועל עם התוכנה הזו שהראיתי, סליחה עם זאתי, אתם יכולים להעתיק קבצים, להעביר, להיכנס לתיקיות וכולי, אבל עדיין כשאתם בחלון, בטרמינל הזה ורוצים לראות מה קורה, איזה קבצים יש בתיקייה וכולי, אז הפקודות האלו הן שימושיות, אני אדגים אותן כשיהיה אינטרנט עוד מעט, אבל זה פקודות בגדול לראות איזה קבצים יש בתיקייה הנוכחית, ליצור תיקייה חדשה, להיכנס לתוך תיקייה, לצאת מתיקייה, להעתיק קבצים וכולי. כמה פקודות בסיסיות של לינוקס למי שלא מכיר, בשביל שתוכלו לעבוד על זה בצורה
נוחה. כן, יש פה קצת דוגמה לפחות לבינתיים. אז פקודת LS, נעבור על זה בקצרה, פקודת LS, פקודה שמראה לי את כל הקבצים בתיקייה הנוכחית, פשוט רושם LS, Enter, אני אראה את רשימת הקבצים, make dir יוצר את תיקייה, CP מעתיקה, אנחנו נעבור על זה, זה יהיה במודל, ואתם תראו ותתרגלו לזה, אני מקווה, ככל שנתקדם בסמסטר. אוקיי, יש פה כל מיני דוגמאות. כמה שמות מקובלים בלינוקס, אז בלינוקס יש כל מיני תיקיות, כמו בווינדוס יש תיקיות, קבצים וכולי, אבל יש כמה שמות מיוחדים שהם סמלים בעצם לדברים מיוחדים. כמו לדוגמה, אם אני רוצה לפנות לתיקייה הנוכחית, אני רוצה לעשות משהו בתיקייה שאני נמצא בה כרגע, שפתוחה אצלי כרגע, אז אני יכול להשתמש בסימן נקודה. בעצם במקום לרשום את שם התיקייה או את הנתיב המלא שלה או משהו כזה, הסימן נקודה, לא משנה איפה אני ארשום אותו, מייצג, זה בעצם איזשהו קיצור עבור התיקייה הנוכחית. אז אם אני רוצה, לא יודע מה, ליצור קובץ בתוך התיקייה הנוכחית, אני יכול לרשום נקודה, סלש, שם הקובץ, ליצור בתוך התיקייה הנוכחית. אם אני רוצה להסתכל על תיקייה אחת למעלה, בעצם התיקייה שאני נמצא בתוכה, התיקייה שאני נמצא בתוכה היא נמצאת שם, אז נקודה נקודה, זה גם יש בעוד מערכות הפעלה למיניהם. בעצם לדוגמה, אם אני רוצה לחזור תיקייה אחת אחורה, הפקודה CD נכנסת לתיקייה. Okay, אם אני רשום CD A, אז זה אומר שאני רוצה להיכנס לתוך תיקייה A. אם אני רשום CD נקודה נקודה, כמו שרשום פה, ל-Parent Directory, זה בעצם אומר שאני רוצה להיכנס לתיקייה אחת למעלה, בעצם לחזור צעד אחד אחורה. וקצת יותר חשוב, טילדה. לכל אחד מאיתנו יש משתמש באוניברסיטה, יוזר באוניברסיטה, ויש לנו איזושהי תיקייה בשרת של האוניברסיטה. זה משותפת אגב לכל השרתים, לא משנה אם אתם נכנסים מנובה או משרת אחר של האוניברסיטה, יש לכם תיקיית משתמש, שכל מה שתשימו בה נגיש מכל השרתים באוניברסיטה, ובשביל להיכנס אליה, אני יכול להשתמש בטילדה. בעצם אם אני אכתוב לדוגמה CD טילדה, ולחץ Enter, אז אני נכנס לתוך תיקיית המשתמש שלי. אוקיי? ובעצם כשאתם רוצים להריץ קוד, איך אתם עושים את זה? אתם לוקחים קבצים, מעבירים אותם לתיקיית המשתמש שלכם, ושם פועלים. אוקיי? אין לכם יותר מדי הרשאות לגשת לתיקיות אחרות, אבל כל מה שבתיקיית המשתמש שלכם הוא שלכם. יש לכם משהו כמו 500 מגה שם, אני לא זוכר כמה יחסון, זה אמור להספיק לכל צרכי הקורס. אוקיי? אני אשתדל לעשות הדגמה קצת יותר מוצלחת אם יהיה אינטרנט בהמשך. אז נגיד והתחברנו לשרת של האוניברסיטה והצלחנו, כתבנו את הקוד והעברנו את הקבצים לשם, עכשיו אנחנו רוצים לקמפל ולהריץ אותו, אוקיי? כדי לדעת שאכן הוא עובד כמו שמצופה מאיתנו. אז בשביל לקמפל קוד, אנחנו משתמשים בפקודה שנקראת GCC. אוקיי? GCC, כמו שראינו קודם, זה הקומפיילר של שפת C. אם אני רושם GCC רווח איזשהו שם של קובץ קוד, אני בעצם מקמפל את הקובץ קוד הזה. אוקיי? יוצר, הופך אותו מטקסט לקובץ מקומפל, לקוד מקומפל. זה מה שכתוב כאן בהתחלה. בנוסף ל-GCC הזה, אנחנו נוסיף כל מיני דגלים שנועדו לוודא שהקוד שלנו הוא הכי סטריקט שיש. זאת אומרת, הוא רץ בצורה, הוא מתקמפל יותר נכון, בצורה מאוד מאוד ספציפית וכמו שאנחנו רוצים. אז הדגל הראשון זה ANSI, מינוס ANSI. ANSI, זה מה שאלי הזכיר בשבוע שעבר, זה הסטנדרט של שפת C שאנחנו נעבוד איתו, איזשהו סטנדרט משנת 89. הוא סטנדרט מקובל וקיים, ברגע שאנחנו מוסיפים את הדגל הזה, בעצם כשנקמפל את הקוד, הקומפיילר גם יוודא שאנחנו עומדים בסטנדרט. כל דבר שיחרוג מהסטנדרט הזה, ייחשב כשגיאה. אוקיי? שלוש הדגלים הבאים דואגים שאנחנו נראה קצת יותר warnings. אנחנו לא רוצים שיהיו לנו warnings בקוד, שיהיו אזהרות, הקוד שלנו צריך להיות נקי מכל סוג של אזהרה. אז מינוס W all ידאג שאנחנו נראה את כל האזהרות, לא באמת את כולן, אבל יותר אזהרות. מינוס W extra ידאג שנראה עוד יותר סוגים של warning, אוקיי? ומינוס W error ידאג שאם יש לנו אזהרה בקוד, אם יש לנו warning בקוד, הוא לא יתקמפל.
אוקיי, בעצם כל הזרה שיש לנו, משתנה שאנחנו לא משתמשים בו לדוגמה. זה לא שגיאה, אבל זה וורנינג. ברגע שנוסיף את הדגל הזה, זה יהפוך לשגיאה, כדי שלא נוכל לקמפל ולהריץ את הקוד, כל עוד יש בו וורנינגס, אוקיי? אז זה דגל נוסף, והאחרון מוסיף לנו עוד כל מיני שגיאות קצת יותר מחמירות לפי סטנדרט נוסף שנקרא איזו, pedantic errors. דבר חשוב, שלא כתוב כאן, לא להעתיק, לא לעשות copy-paste ממה שכתוב במצגת, לתוך ה-command line או לתוך איזשהו קובץ או משהו כזה, עניינים של אמרות מ-PDF לדברים כאלו, המינוסים, המקף לא יהיה אותו מקף, אתם תקבלו כל מיני שגיאות מוזרות, תכתבו את זה בעצמכם, אוקיי? יש כל מיני בעיות עם זה, פשוט תכתבו ידנית, מינוס ANSI, מינוס WOL וכו'. זה case sensitive, כן? ה-WOL זה בכוונה W גדולה, או ALL קטנות וכו'. כן. שאלה מעולה. אז אם אני עושה את זה באקליפס, אז כמובן, זה הדרך שבה אנחנו מקמפלים בשרת. כן, כשאנחנו כבר בנובה עם הקוד שלנו ורוצים לקמפל אותו, אנחנו מקמפלים אותו ככה. אבל אנחנו רוצים שגם האקליפס יקמפל לנו את זה באותה צורה. אז אנחנו שוב חוזרים להגדרות של הפרויקט שהראיתי מקודם, ואם נפתח את המקטע הזה של C, C++ build, יש שם settings. בעצם הגדרות לקומפיילר, ברגע שנלחץ על זה, נקבל את החלון הזה, ופה יש משהו שנקרא miscellaneous, אוקיי? את ההגדרה הזו, ופה אנחנו יכולים להוסיף דגלים לקומפיילר. אוקיי? בתור התחלה יהיה לנו איזשהו כמה דגלים כאלו שלא ניגע בהם, המינוס C, מינוס F, מסג' לא. פשוט לא לגעת. אם יש לכם, אם אין לכם, מה שנמצא שם תשאירו, אבל אחרי זה אפשר להוסיף את כל הדגלים שאנחנו רוצים בנוסף, את כל הדגלים שאנחנו משתמשים בהם. ברגע שנעשה את זה, נלחץ אוקיי למטה, בתחתית החלון יש את האוקיי הזה. בעצם הוספנו את הדגלים שלנו פה. ועכשיו, כשאני אקמפל את הקוד שלי באקליפס, אז הוא יקמפל אותו עם הדגלים האלו גם, ויודיע לי על כל השגיאות, הזרות וכולי, והתהליך הקומפילציה יהיה זהה בין האקליפס לבין נובה. אוקיי? כן. כן, באקליפס אני פעם אחת עושה את זה בהגדרות של הפרויקט, ועכשיו כל פעם שאני אקמפל הוא ישתמש בדגלים. בשרת, כן, אוקיי, ובשרת, כל פעם שאני מקמפל, אני תכף אריך לקצר את זה, אבל כל פעם שאני מקמפל, אני צריך לכתוב את כל הפקודה הארוכה הזו, ואת הקבצי קוד שלי. לא עברתי אפילו על הסיום שלה, כן, יש פה המשך, כי אנחנו תכף נראה איך לא לכתוב את זה כל פעם מחדש, אלא... כן, בעצם אם יש לי הרבה קבצים בפרויקט, אז אני ארשום את כולם פה עם רווחים, בלי הסוגריים, פשוט רווחים, כל שמות הקבצים, מינוס O, השם של קובץ הריצה. הרי בסופו של דבר קימפלתי את הקוד שלי, קיבלתי קובץ שאני רוצה להריץ, אז אני אקרא לו ABC, אז אני אכתוב מינוס O, ABC. אוקיי, ואז אני אכתוב את כל השיעור הפקודה הזו, שתהיה די ארוכה, לחץ Enter, ואז ייווצר לי הקובץ הזה ABC, שאותו אני אוכל להריץ. אוקיי, ואם אני רוצה לקמפל עוד פעם, אני צריך עוד פעם לכתוב את כל הפקודה הזו. כן. שוב, על המחשב לא צריך לכתוב את הפקודה הזו, כי מספיק, כן, להעתיק את הקוד לכאן. כן, ברגע שיצרנו פרויקט, כתבנו את זה פה, אז זהו. אבל כן. שאלות נוספות? לא, האוטפוט זה השם של קובץ הריצה. אוקיי? קובץ. הרי אני לוקח את כל הקוד שלי, לא משנה כמה קבצים הוא, וכשאני מקמפל אותו, נוצר לי קובץ אחד של ריצה. שאני יכול להריץ אותו והקוד שלי רץ מההתחלה עד הסוף. נכון? האקסקיוטבול, כן. אוקיי? אז זה השם שלו. אוקיי? בווינדוס הם רגילים בדרך כלל שזה נקרא, שזה קובץ עם סיומת EXE. בלינוקס זה לא חייב להיות. בלינוקס אני יכול לקרוא לזה איך שבא לי. כן? כן, הוא בעצם מריץ את המי, הרי אמרתי, בכל הקבצים שאני מקמפל צריך להיות מיין יחיד. והאקסקיוטיבול הזה בעצם יריץ את המיין מההתחלה עד הסוף. אם אתה לא תקמפל ביחד קבצים לא קשורים, אתה תקמפל מודול אחד.
כל מה שאני אכתוב יקומפל, אתם תלמדו לדעתי על התהליך הקומפילציה בהמשך, כל מה שאני אכתוב פה יקומפל, אם אני משתמש בקבצ... אם אני קורא מהקובץ המיין שלי לקבצים אחרים, לפונקציות אחרות במודולים אחרים, גם הקוד שלהם יקומפל. הכל, כל מה שצריך יקומפל לקובץ ריצה יחיד. אוקיי? זה גם קצת קשור למה שאמרתי קודם, אם יש לי שתי פונקציות מיין, אז לא, הקומפילציה תיכשל, כי זה הכל מקומפל בבת אחת כזה, לתוכנית אחת. אוקיי? איזה פורמט? כן, פשוט את שם הקובץ. לא חייב לתת סיומת. כמו שאמרתי, אני יכול לקרוא לקובץ ה-ABC, וברוב התרגילים שלנו לא תהיה סיומת. שיעורי בית, התרגיל הראשון זה EX1, זה הקובץ ריצה, דוגמא. אוקיי? כן? אינקלוד? כן. צריך לכתוב את כל קבצי ה-C, לא צריך לכתוב את קבצי ה-H בכלל, אוקיי? הרעיון הוא שכשאני עושה include, אתם שוב תלמדו את זה אבל בקצרה, כשאני עושה include, כשאני עושה, משתמש במודול אחר, אני משתמש בקובץ ה-H שלו, אוקיי? אז, והקומפיילר סומך עליי שאיפשהו יש מימוש לזה. אתה אומר, יש פה פונקציה שנקראת פאו, איפשהו יש מימוש שלה. ואז כשאני מקמפל, אני נותן לו את כל הקבצי קוד, ושם הוא מוודא שבאמת איפשהו יש מימוש, אוקיי? יש דרך לעשות גם אינקלוד לספריות שהן חיצוניות, אני אזכיר את זה בקצרה, עם סוגריים זוויתיים, ואז הוא גם, וגם יש מימושים שנמצאים במקומות אחרים, כלומר הוא מחפש בעוד כמה מקומות את המימוש, ואז הוא מטפל בזה נכון. עוד שאלות? בוא נראה, עדיין אין, נראה לי שזה יתנתק פה. אז בואו נדבר בקצרה על make file ואז ניקח הפסקה ונתקן את הבעיות. אז אם אני לא רוצה לכתוב הרבה פעמים את הפקודה הארוכה הזו, רוצה לכתוב אותה פעם אחת, אולי אפילו בווינדוס, למה לכתוב את זה בכלל בטרמינל הזה של לינוקס, אז בשביל זה נוצר איזשהו מין utility כזה, תוכנה, תוכנית, אפשר לקרוא לה, שנקראת make file, אוקיי? התוכנית עצמה נקראת make. למען האמת. Make זה איזושהי תוכנית שהיא מקבלת קובץ כקלט, אוקיי? ובעצם עוברת על הקובץ הזה ומבצעת את מה שכתוב בו. זה כמו מעין שפת סקריפט, כמו מעין שפת תכנות קטנה ופשוטה. לא בדיוק תכנות, אבל איזושהי שפה פשוטה מאוד כזו. והקובץ הזה, הקובץ הזה שנקרא make file, הוא מכיל סט של חוקים. אוקיי? וחוק יכול להיות לדוגמה, איך לקמפל את הקוד שלי. כן, אני אכתוב, אם אתה רוצה לקמפל את הקוד X, אז תריץ את הפקודה GCC-ANSI וכו' וכל מה שצריך. ואז כשאני נכנס לשרת של נובה ורוצה לקמפל את הקוד שלי, אני פשוט כותב את הפקודה make, לוחץ enter, וזה עושה לי את הקוד. בעצם קורא את אותו קובץ make file ומטפל בזה. אוקיי? דבר חשוב שבכל make file תמיד צריכה להיות שורה ריקה בסוף, אבל אתם עוד תחוו את זה. כן. אני כותב פקודות שהייתי מה? אני כותב פקודות כאילו, אני כותב ממש את הפקודות GCC, עוד רגע נראה באמת דוגמה. אני כותב ממש את הפקודות שהייתי כותב אם הייתי מקמפל את הקוד בעצמי, אבל כאילו אני כותב אותן פעם אחת, שומר בקובץ, ואז זהו, ואז ברגע שאני אכתוב את הפקודה make, זה יריץ את הקובץ הזה. אוקיי? דומה, יש, ללינוקס יש קובץ שהוא המקביל לבת, אבל זה לא, זה כמו זה עם חוקים. תכף אני אסביר את זה, זאת אומרת, עם חוקים שיכולים להקל על החיים שלי, בוא נגיד. אוקיי, תכף נראה בדיוק מה הכוונה. אז קודם כל, איך מריצים את make? אז יש לזה כל מיני דגלים, אבל פשוט רושמים make. אני יכול לרשום make, עכשיו, למייק יש כל מיני חוקים. אם אמרנו כמו קובץ בת, אז אני יכול לעשות בו כל מיני חלקים, כל מיני חוקים, זה כמו פונקציות. אוקיי, אני יכול לעשות חוק שנקרא A, וחוק שנקרא B, וחוק שנקרא C. וכשאני אכתוב make A, זה יריץ את חוק A, וכשאני אכתוב make B, זה יריץ את חוק B, אוקיי? אז זה ארגומנט אחד, וזה תמיד משתמש בקובץ שנקרא make file. בעצם אפשר לשנות את זה, כמו שאתם רואים, יש פה דגל, אבל אנחנו לא נעשה את זה. בעצם כשאני כותב פקודת make, הוא מחפש באותה תיקייה שאני נמצא בה, קובץ בשם make file, אוקיי?
קורא ממנו את החוקים ומריץ את את הפקודות לפי החוקים האלו. אוקיי? יהיה קצת יותר ברור אם נראה קובץ make file לדוגמה. אז שימו לב שכל חוק, מה שמסומן פה באדום זה חוק. אוקיי, יש לי חוק שנקרא all, יש לי חוק שנקרא clean, יש לי חוק שנקרא main.o, חוק שנקרא mathisfun.o. אוקיי? אחרי כל חוק אני רושם נקודותיים ותלויות. תכף אני אסביר מה זה התלויות האלו, בינתיים שירו את זה בצד. ואז מתחת לזה אני רושם את הפקודה של החוק הזה. אני יכול גם יותר פקודות, אני יכול להמשיך לרדת שורה ולהוסיף עוד ועוד פקודות, כשמה שיש כאן זה טאב. כן, בעצם math is fun, כל התלויות, כמו שאמרתי, ירדתי שורה, עשיתי טאב, ואני כותב פקודה. אני יכול לעשות עוד טאב ועוד פקודה. מה זה אומר? זה אומר שאם אני עכשיו ארשום make main.o, לדוגמה, זה make main.o, אז הוא יחפש את החוק הזה, main.o, בתוך הקובץ, התוכנית הזו, תראה את הפקודה ה-GCC הזו ותריץ אותה. Okay, ועכשיו אני יכול לקחת את המייק פייל הזה, לשים אותו, ואז כל פעם חסכתי לעצמי קצת עבודה. את זה? אז זה קשור לאיך עובדות התלויות. אז קודם כל, אנחנו נשתמש במייק פייל בקורס, בתרגיל אחד אתם תקבלו מייק פייל, מוכן כמובן, בהמשך הקורס אתם תכתבו כאלו בעצמכם, זה לא מורכב, אבל אז מה זה התלויות האלו? אז בעצם כשאני מריץ איזשהו חוק, התלויות זה תמיד שמות של קבצים. פה זה נראה כמו שם של חוק, אבל לא. אני אסביר. שם של חוק הוא בעצמו גם שם של קובץ. אוקיי, אז מה זה אומר? כשאני מריץ את all, אז אני אומר לו, בשביל להריץ את החוק הזה, אתה חייב שיהיה לך את הקובץ main.o ואת הקובץ mathisfun.o. זה תלויות. אם אין אותם, מה קורה? אז לפני שהוא מריץ את החוק הזה, הוא הולך ומנסה ליצור אותם. אז יש לי חוק כזה, נכון? הוא אומר, הקובץ main.o לא קיים. אז נלך לחוק המתאים, main.o, ונריץ אותו. עכשיו, מה צריך בשביל להריץ אותו? צריך את הקובץ main.c ו-mathisfun.a שיהיו קיימים. אם הם לא קיימים, אז הוא יחפש את החוק המתאים. אין חוק main.c, אז זה יגיד לי שגיע. אוקיי? אז נגיד, זה קבצים שכמובן הוא לא יודע ליצור בעצמו, אבל אוקיי, אז אני יוצר פה מעין סוג של היררכיה כזו, כן? אמרת ששורה מתחת זה, הוא עושה את זה אם לא? הוא עושה, כשאני אריץ make all, אז הוא יריץ את השורה הזו, בסופו של דבר, כן? אם אין main c, אז הוא ייצור אותו בשורה מתחת ל-main.o? לא, הוא לא ייצור אותו, אם אין, אז הוא יגיד שגיאה. בעצם הוא אומר, זה תלוי ב-main.o. אם אין main.o, אני אלך לחוק שנקרא main.o ואריץ אותו. אוקיי, ואחרי שהוא יריץ את זה, אז הוא יחזור ל-all. אוקיי, זה כמו פונקציות כאלו, הוא יקרא לפונקציה. עוד דבר שמייק פייל יודע לעשות, זה ליצור, זה לוודא עדכונים. נניח עכשיו שיניתי את הקוד. שיניתי משהו בקובץ main.c. כל הקבצים קיימים, ואם אני אעשה מייק, מה יקרה? אני צריך לקמפל דברים מחדש. אז הוא יודע באופן חכם לזהות מה השתנה. אוקיי, אז כשאני אלך ל-all, הוא יגיד, אוקיי, all תלוי ב-main.o. ו-main.o כבר קיים בתיקייה. אבל עדיין אני אבדוק מה התלויות שלו. אז אני אגיד, אוקיי, main.o כבר קיים, אבל הוא תלוי ב-main.c. אוקיי? ועכשיו הוא יסתכל ויגיד, הקובץ main.c כבר קיים, אבל השתנה. אוקיי? הקובץ main.c השתנה בשעה 2:10, ו-main.o השתנה ב-2:05. זאת אומרת ש-main.o לא מעודכן, נכון? כי משהו השתנה בתלות שלו, והוא עוד לא השתנה. ואז הוא עדיין יריץ, אפילו שהכל קיים, הוא יריץ שוב את החוק הזה, הוא יריץ שוב את הפקודה הזו, בעצם יעדכן את main.o לשינויים החדשים, ואז יחזור ל-all ויריץ שוב. ככה, אם יש לי פרויקט גדול, נגיד עם 20 קבצי קוד, אז אני לא צריך לקמפל את כולם כל פעם, שזה יכול להיות תהליך ארוך, אלא המייק הזה ידע לקמפל באופן חכם, ידע לראות מה השתנה ולקמפל את הקבצים שהשתנו, לעדכן אותם וליצור לי את קובץ הריצה. מה האינדיקציה שלו לשינוי? בדרך כלל זה זמן פשוט, זמן במערכת הפעלה. לכל קובץ יש זמן עדכון. מה? נקודה O זה איזשהו קובץ זמני, שוב, תלמדו על זה כשתלמדו יותר על תהליך הקומפילציה, כשאני מקמפל קוד ב-C, אז יש שני שלבים. שלב ראשון לוקח כל קובץ C והופך אותו ל-O, בעצם מקמפל אותו. ושלב שני, לוקח את כל קבצי ה-O ויוצר מהם קובץ ריצה אחד.
אז O זה איזשהו קובץ זמני כזה. כשאנחנו כותבים בעצמנו את הפקודה, אז אנחנו לא רואים את האמצע, אבל אם היה לי אינטרנט, אז הייתי מראה לכם שנוצרים קבצי O בדרך, ברקע. אוקיי? אז בואו ניקח 10 דקות הפסקה, ונקווה שיהיה אינטרנט בהמשך. טוב, בואו נמשיך. אז דיברנו על make file, על החוקים. אוקיי, אז סיימנו בזה שכשאני מנסה לעשות חוק, כשאני מריץ איזשהו חוק, אני לדוגמה כותב make all, אז הוא בודק את כל התלויות, האם הן קיימות, אם לא אז להריץ את החוק המתאים, או האם הן השתנו לאחרונה מספיק, אוקיי? אם הן עודכנו מספיק לאחרונה. זאת אומרת שאם main.c התעדכן אחרי ש-main.o התעדכן, בעצם איזושהי תלות התעדכנה לפני מה שתלוי בה, אז צריך לעדכן ולהריץ את הפקודה הזו עוד פעם, ליצור עוד פעם את הקובץ הזה, בעצם להריץ את החוק עוד פעם וכולי. כשאני כותב פקודת make רגילה, אז זה אוטומטית הולך לחוק הראשון, החוק שהוא בדרך כלל all, זה איזשהו שם קבוע כזה, שם מקובל, שבעצם כשאני רוצה, בוא אנחנו נשתמש, שאנחנו רוצים לקמפל את הקוד שלנו, אנחנו נעשה את זה בתוך החוק all. בדרך כלל מוסיפים גם clean, אוקיי, אז כשאני מקמפל את הקוד וכולי, אז אני יוצר הרבה קבצים זמניים של קומפילציה וגם את קובץ הריצה וכולי, אז מוסיפים, נהוג להוסיף חוק clean שמוחק הכל. ככה שאם אני רושם make clean, אני מוחק את כל מה שיצרתי וחוזר בעצם לתקיעה שיש בה רק את קבצי הקוד שלי. כן, בה את הקבצים הזמנים, אין בה את קובץ הריצה וכו'. שימו לב שכשאתם מגישים, אז אתם מתבקשים להגיש רק את קובץ הקוד, אולי לפעמים גם make file, ולא שום קובץ זמני. אז בעצם אתם מריצים, עושים את כל הבדיקות וכו'. בסוף מריצים make clean. ומגישים את מה שיצא, את התוכן של התיקייה שנשאר. רק תשימו לב, מי שכן עובד במק, מק יוצר קבצי זבל כאלו, שלא רואים אותם מתוך מק, רואים אותם רק בווינדוס ולינוקס. אז אחרי שרגע לפני שאתם מגישים, תבדקו שאין לכם את הקבצים האלו, אם יש אז תמחקו אותם ואז תגישו. לא במק. נכנסים לדוגמה, מעתיקים אותם לשרת של נובה, רואים אם הם קיימים, מוחקים ואז משם מגישים או משהו, כאילו מעתיקים חזרה, לא יודע. אני כתבתי משהו במק ואני מקמפל אותו בנובה, זה עדיין ניצור את הקבצי זבל? לא, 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 זה לא. רק כשלוקחים מק, יש לו קבצים נסתרים כאלו, שאם אני לדוגמה ייצור זיפ, אקח תיקייה ויצור מנה איזשהו קובץ זיפ, אז בתוך הזיפ יהיה את הקבצים האלו. שאני לא אראה אותם כל עוד אני במק. אבל ברגע שאני אעביר את הקובץ זיפ הזה למערכת הפעלה אחרת, אני אראה, אני אוכל למחוק ואז זהו. ואז אני גם אוכל להחזיר את זה למק וזה לא יהיה קיים קיצור. אתם תראו את זה ברגע שאפשר גם פשוט להכניס, לא יודע, לשים את זה על דיסק און קי, להכניס את זה פה לאחד המחשבים במעבדה, מיד תראו את הקבצים האלה. זה מק. אוקיי, אז כל מה שאמרתי קודם על make files בגדול כתוב כאן בקצרה. יש לנו חוק, יש לו תלויות, מתחת לזה יש את כל הפקודות, כל פקודה צריכה להתחיל עם טאב. אוקיי, כמו שאמרתי, אני אעשה טאב ואת הפקודה, ואם אני רוצה להריץ כמה פקודות בכל חוק, אין בעיה, אני ארד לשורה חדשה, טאב, אמשיך, שורה חדשה, טאב וכולי, עד שסיימתי, כן. הרול ניים הזה זה אדום? כן, זה הרול. זה משהו שאתה בוחר את השם שלו? כן, אפשר לתת לזה שם שרוצה, אבל זה צריך... קלין זה סתם שם שאני נתת? כן, זה שם מקובל, בדרך כלל, ואצלנו כמובן, יהיה לנו all, יהיה לנו clean, ויהיה לנו לכל קובץ קוד. אוקיי? לכל קובץ קוד יהיה לנו את משהו נקודה O שלו, בעצם. זה מה שיהיה אצלנו. מה זה all ומה זה clean?
all זה מקובל שזה מייצר הכל, clean מוחק את כל מה שיצרתי. הפכים אחד של השני. כן. מינוס O פרוג, זה מה שאמרתי קודם, זה מה שיהיה שם קובץ הריצה שיבצר את... כן, כן. אוקיי? בואו נחכה. לא, בסדר, תתקנו. לא, אבל אני כן צריך את האינטרנט, אז זה בסדר. בסדר. כן, תשאלו, רצוי. כן, המטרה של קלין זה של למחוק את הכל, לחזור למצב הראשוני. אוקיי, אז גם את הקובץ ריצה, גם את הקובץ סימזום. תלוי, אולי בעולם אמיתי לא הייתי רוצה למחוק את הקובץ ריצה, אבל אצלנו כן. הרעיון של קלין אצלנו זה בעצם, אני רוצה להגיע למצב הגשה. אוקיי, שיהיה לי רק את הקבצי קוד, שאני יכול לקחת את זה ולהגיש. אוקיי? גם, נקודה C, נקודה H, אנחנו, זה גם קוד מבחינתי, סורי לכפילות, אבל בתרגיל הראשון עוד לא היו קבצי H, אבל בכל תרגיל יהיה רשום בדיוק גם מה להגיש, אוקיי? חוץ מהפרויקט, כמובן. אוקיי? עוד שאלות? כן. זה פשוט, זה לנוחות, כן? כמו שאמרתי שאני יכול לכתוב make, ללחוץ enter וזה יקמפל לי את הקוד, אז אני יכול לכתוב make clean, לחוץ סנטר וזה ימחק את כל הקבצים הזמניים, אוקיי? זה נטו לנוחות. כמו הקבצי O האלו והקובץ ריצה, שהוא לא קובץ זמני, אבל הוא תוצר של התהליך הקומפילציה. כן, אז בואו ננצל את הזמן הזה ונלמד בקצרה על תהליך הקומפילציה. אוקיי. זה יהיה טוב, זה יחסוך קצת לאלי ויהיה... אז איך עובד? איך עובד הקומפיילר של C? אז הקומפיילר של C, למרות שקוראים לו קומפיילר, יש לו שני חלקים. יש קומפיילר ויש לינקר. אוקיי? מקווה שאתם מבינים תחתיו. יש קומפיילר ויש לינקר. אני כותב קוד, יש לי קובץ קוד מ-A.C. יש לי A.C, יש לי B.C. אוקיי? זה הקוד מקור שלי, זה הקבצי סורס שלי. בנוסף, יש לי קבצי H. כן, סליחה. אני אתחיל מעכשיו. יש לי קבצי H, A.H, B.H. אוקיי? ולמיין לא חייב להיות, סליחה. למיין לא חייב להיות, אוקיי? כשאני מקמפל את הקוד, אוקיי? אמרתי, יש שני חלקים, אני לא מתייחס לכל תהליך הקומפילציה, אני מתייחס בתוך תהליך הקומפילציה למה שנקרא קומפייל, סורי על כפילות השמות. כשאני מקמפל את הקוד, מה שקורה זה שאני לוקח את קבצי המקור שלי, אוקיי? לא את כולם ביחד, סליחה, זה אולי לא מדויק, אבל אני לוקח את הקבצי מקור שלי ויוצר מהם קבצי אובג'קט, את אותם קבצים זמניים. זאת אומרת, main.c הופך להיות main.o, אוקיי? a.c הופך להיות a.o, וזה הופך להיות b.o. זה נקרא קומפילציה. בשביל לקמפל קובץ, אני לא צריך אף אחת מהתלויות שלו. זאת אומרת, אם main.c משתמש בזה, לא, סליחה. אם main.c משתמש בזה, עושה לזה include, ל-a.h, מה שאני צריך זה את main.c ואת a.h. אני עדיין לא צריך את זה. אוקיי? אני עוד לא צריך את קובץ הקוד. בעצם, התהליך הראשון בקומפילציה לוקח את קובץ הקוד שלי, מסתכל על הפקודות שיש בו, ויוצר איזשהו קובץ זמני, קובץ object, זה נקרא main.o, מקומפל. אם יש איזשהן פונקציות שאני משתמש בהן שנמצאות בקובץ קוד אחר, הקומפיילר סומך עליי, במרכאות. הוא רושם בצד, אוקיי, אתה משתמש בפונקציה פאו, אז הוא רושם איפשהו בצד, זה בתוך הקובץ O, משתמשים בו בפונקציה פאו, שאני עדיין אין לי מימוש עבורה. אבל משתמשים בה, אוקיי? זה נקרא, זה השלב הראשון, זה הקומפילציה, כן. מה הקשר בין A.H ל-A.C? אז בדרך כלל, כן, הסטנדרט אומר שכמו שאמרתי קודם, A.C זה המימוש, זה המימוש של הפונקציות, ו-A.H זה רק הממשק. אוקיי, אין שם שום מימוש. עכשיו, מה השלב השני שהקומפיילר עושה? הוא לוקח את כל קבצי ה-O ביחד, את כולם ביחד, ויוצר מהם איזשהו קובץ ריצה, בואו נקרא לו EXE, אוקיי? כל זה הופך להיות EXE1. פה
הוא משלים את החוסרים, הוא בעצם מסתכל, אוקיי, פה יש פונקציה נקודה פאו, איפה הפאו הזה נמצא? אוקיי, כאן, אז הוא מעדכן כל מיני כתובות פנימיות, זה משתמש בפונקציה הזו, זה זו, הוא מוצא את המיין בכולם וכולם, מאחד את הכל לקובץ EXE1, זה נקרא linkage, זה הלינקר עושה, התהליך נקרא linkage, אוקיי? כן. לא, אני קורא לזה אקזה מתוך המילה executable, לא מתוך הסוג הקובץ, כן? run נקרא לזה. אוקיי? זה קובץ ריצה, הוא יעבוד אך ורק בלינוקס, לינוקס יוניקס. הוא לא יעבוד בווינדוס. כן. אינטרפרטר זה משהו שלא קיים בשפת C. לא, אינטרפרטר זה כמו קומפיילר, אבל שעושה את זה בזמן ריצה. מה זה אינטרפרטר? סתם לא קשור לקורס שלנו. זה שאני עובר על הקוד, קורא אותו ומיד מקמפל. זה קיים בפייתון לדוגמה. אוקיי? שבעצם אין לי קומפילציה, אין לי תהליך קומפילציה. אני מריץ קוד, הוא עובר באינטרפרטר ומתורגם לשפת מכונה, מה שנקרא. אוקיי? אז זה תהליך הקומפילציה. עכשיו, כשאני כותב פקודה GCC ידנית, איך פקודה GCC תראה? נגיד אני אכתוב GCC, main נקודה C, סליחה, זה לכתב קטן, מינוס O, run. כשאני כותב את הפקודה הזו, אני אומר לקומפיילר, קח את הקובץ main נקודה C ותקמפל אותו עד הסוף. אוקיי, בעצם גם תעשה ממנו O וגם זה, אני לא אראה אפילו את ה-O בדרך. כי הוא בעצם ייצור אותו בזיכרון, ותיצור לי קובץ ריצה שנקרא run. ואם אני אוסיף פה עוד קבצים, אני יכול באותה מידה לכתוב A נקודה C, B נקודה C מינוס O run. מה עשיתי? אז עשיתי פה פקודה GCC אחת, שהיא זהה לכל התהליך שתיארתי פה. לקח את הקובץ הזה, את הקובץ הזה, את הקובץ הזה, מקמפלת את כולם, עושה לינקג' לכל מה שיצא, ומייצרת לי קובץ ריצה שנקרא run. כן. אם מיין נקודה C משתמש בפונקציות מפה, אז זה ייקשל בתהליך הלינקג', הוא יגיד לי שיש שגיאה, כי הוא לא מוצא לדוגמה את הפונקציה פאו. אוקיי, אז מיין בפני עצמו יקומפל, כי איפשהו יש לו הצהרה, פאו קיים, והוא שמח עליי במרכאות, אבל אז הוא ינסה לעשות לינקג', הוא יחפש אותה בפעל, לא ימצא, וייקשל. עכשיו, מה העניין? העניין הוא שהתהליך הזה נחשב כבד. גם הלינקג' נחשב כבד, אבל זה נחשב כבד. אוקיי, אז מה makefile נותן לי בין השאר זה לחסוך את התהליך הזה. תחשבו שאני עכשיו כתבתי קוד ושיניתי את b.c. קימפלתי כבר, יש לי קובץ ריצה, הכל מוכן. עכשיו שיניתי רק את b.c. אם אני הייתי עושה את זה ידנית או איזה תהליך אוטומטי טיפש היה עושה את זה, אז הוא אומר, אוקיי, בוא נקמפל שוב את זה, את זה, את זה. יצרנו את זה, בוא נעשה לינקג' להכל ורן. כשמה בפועל אני צריך? אני לא צריך לעשות את כל זה. מספיק שאני אקמפל רק את זה. רק את החלק הזה, ואז אצרף עם הקבצים שכבר יש לי ממקודם. נכון? Okay, אז זה אחד הדברים שמייקפייל נותן לי, הוא בעצם בודק. רגע, שיניתי את b.c וb.o עוד לא השתנה, אז אני צריך להריץ, אבל רק את הפקודה הזו, רק את ה-GCC הספציפי הזה, החלקי הזה שיוצר לי קובץ אובג'קט. אוקיי? Okay? וזה הקונספט מזה, אתם צריכים להבין, אז איך אני בונה makefile? אז איך אני בונה makefile? יש לי כל מיני מודולים בפרויקט. לכל מודול יש קובץ קוד וקובץ header, נכון? יש לי את הקובץ C ואת הקובץ H. אז לכל מודול אני כותב חוק במakefile. כן, אז אם כתבתי מודול שנקרא סודוקו, כן? אז אני כותב חוק סודוקו, סליחה על ה... סודוקו הזה תלוי ב... לא יודע מה, נגיד, סליחה, סודוקו נקודה O, כמו שאמרנו קודם, זה תלוי באיזה קבצים, אז לדוגמה אני רוצה לקמפל את זה מחדש, אם שיניתי את קובץ ההדר, אוקיי? אם שיניתי את קובץ ה-C, זה באותה שורה, כן, אני כותב את זה בגלל הלוח. אם שיניתי את קובץ ה-C, אולי הסודוקו הזה משתמש באיזושהי ספרייה, אלי הזכיר בקצרה שאנחנו הולכים להשתמש בספרייה חיצונית של... integer linear programming, integer programming, אוקיי, יהיה לנו על זה תרגול בהמשך, אז אולי זה משתמש באיזושהי ספרייה של integer programming, אז אני אכתוב אותה גם פה, ובעצם כל התלויות שלי.
אוקיי? אז זה החוק שלי, ואז פה יש לי איזשהו טאב, ומה הפקודה? איך אני מייצר את זה? אני עושה GCC, סודוקו נקודה C, ואני לא זוכר את הדגל פה בלי המחשב, יש פה איזשהו מינוס לא, מינוס O, מינוס אחר, מינוס, בוא נרשום פה סימן שאלה בינתיים, שייצור לי את סודוקו נקודה O. האמת שמספיק שאני לא אכתוב אפילו כלום. אם אני אעשה את הפקודה הזו, זה ייצור לי קובץ סודוקו נקודה O. אוקיי? ופה אני אוסיף כמובן את כל הדגלים שלי. אוקיי? שאלה? כן. אז יש כמה ספריות, לכל אחד מאיתנו מותקן, שוב במרכאות, אבל מותקן C על המחשב, יש כמה ספריות שפשוט נמצאות לנו על המחשב, יש כמה תיקיות במחשב שהוא מחפש בהם גם קוד ומכניס אותו אם צריך. אז כשאני עושה את הקומפילציה עם stdio, נקודה, studio age, אז הוא סומך עליי, וכשהוא עושה לינקר אז הוא מכיר את הפונקציה, הוא יודע מה זה printf, אז הוא יודע למצוא את הקובץ קוד שנמצא אצל כולנו במחשב, זה בעצם חלק מהקומפיילר בדרך כלל או דברים כאלה, זה איפשהו, אוקיי? אז זה, עוד שאלות? אני נחכה. אז בתרגיל הראשון והשני אתם מקבלים קובץ makefile מוכן. בתרגיל השלישי, אם אני זוכר נכון, אתם כבר צריכים לכתוב אחד ובפרויקט, אבל אתם תראו שהקבצי makefile האלו הם מאוד דומים. זאת אומרת, תכלס הם יותר ארוכים מפשוט לכתוב את הפקודה בעצמי, אבל הם מאוד דומים, זה המון copy-paste. כן, אני לוקח את הקובץ makefile הזה, אני משנה את השם של החוק מתרגיל אחד לתרגיל שתיים, וקיבלתי את המakefile החדש שלי. אני לא צריך לגעת בשום דבר בדרך, המakefileים תמיד מאוד מאוד דומים אחד לשני. Okay, וכשמגיעים לתרגיל 3 ולפרויקט שיש כמה מודולים וכולי, אז אני פשוט מעתיק. אז יש לי שורה שנקראת sudoku.o, אז אני מעתיק אותה וקורא לה user.o, ומשנה כל מקום שכתוב sudoku ל-user, וקיבלתי makefile חדש. Okay? יש הרבה דברים מסובכים יותר שאפשר לעשות עם makefile, אם להוסיף משתנים ודברים כאלו, אנחנו לא זקוקים לזה ולא צריכים את זה בקורס. אוקיי? נתקדם. בבוקר זה לפני שעה וחצי, זה עבד. זה לא משהו פה במחשב. טוב. או כבל זה כבר לא יכול להיות, החלפנו את הכבל. כן. זה הקומפיילר אחראי על זה, בין השאר, אוקיי? יש גם שלב לפני, אבל אתם עוד תלמדו על זה. שמות זה לא, לא נציג. הקומפיילר אבל מורכב מכמה חלקים, ויש פרי-פרוססינג, שזה כל הפקודות שמתחילות בסולמית. קודם כל הוא קורא את כל הקובץ, את כל הקבצים, וכל פקודות שמתחילות בסולמית הוא מתייחס אליהן. אחר כך יש את הקומפילציה עצמה שהוא עובר על הכל ובודק את הסינטקס ומתרגם. יש גם אופטימיזציות בדרך, יש הרבה שלבים. זה לא פשוט. טוב, אז הדגמה לא תהיה לנו לצערי, אז מה שאתם תעשו, אנחנו לא סיימנו, אבל רק שתדעו, מי שלא בקי ב... כנראה לא תהיה, שלא בקי בלינוקס, קחו את הפקודות שכתובות כאן, תתחברו לנובה, אני תכף אראה איך, למרות שאי אפשר, פשוט תריצו אותן, אוקיי? יש פה דוגמאות, תעשו LS, תעשו מייק דיר,
תשחקו עם זה, לא יקרה כלום, הכל בסדר. אתם לא יכולים למחוק שום דבר שאתם לא אמורים למחוק ודברים כאלו. תעתיקו, תנסו, תתנסו עם זה כמה שאפשר. תנצל שאי אפשר יותר מזה. בשביל להתחבר לנובה, אז בואו נדבר על זה. אז יש שני כלים שמשתמשים בהם, השני הכלים שהראיתי לכם. הראשון מביניהם זה פוטי. אתם פשוט יכולים, יהיה לכם כמובן מדריך שאומר איפה להוריד את זה, אבל אתם גם יכולים לרשום פשוט פוטי בגוגל. כשאתם פותחים אותו, אתם מקבלים את החלון הזה. אתם רושמים את השם נובה ואת הסיומת .cs, .tau, .ac, .il. אוקיי? זה לא ייתן לי להמשיך, אבל ברגע שאני אלחץ Enter, אם היה אינטרנט, זה היה מבקש ממני שם משתמש, אתם כותבים, לוחצים Enter, מבקש סיסמה, אתם כותבים את הסיסמה של MyTau שלכם ולוחצים Enter, ואתם מגיעים לטרמינל שראינו קודם לרגע, אוקיי? ושם אתם יכולים להזין פקודות. כלי שני שאתם יכולים להשתמש בו, וזה רק בווינדוס, אני מתנצל, אין לי תחלופה למי שמשתמש בלינוקס, יש משהו שנקרא, כאילו, אתם יכולים להשתמש ב-SSH, וב-SCP וכולי, אבל אין לי סינטקס, זה כל מיני פקודות וכלים כאלו. אני מתנצל, אין לי כל כך תחליף, אבל בווינדוס, כלי נוח להעביר קבצים נקרא WinSCP. אני בטוח שאם תמצאו בגוגל, תמצאו לזה תחלופה גם, גם ללינוקס, גם למק, ולא תהיה בעיה. WinSCP, אתם נכנסים, אתם רואים חלון דומה מאוד למה שהיה בפוטי קודם, אתם רושמים פה את ה-host name, Nova CS Tau ACIL, זה כמובן יהיה כתוב בגוגל, את היוזרניים שלכם, אוקיי, סיסמה, וברגע שתלחצו Enter זה יתחבר ויראה לכם את החלון המפוצל הזה שראינו קודם, שמצד שמאל זה המחשב שלכם, מצד ימין זה השרת נובה, זה ייפתח אוטומטית על תקיית המשתמש שלכם גם, ואתם יכולים להעביר קבצים, אוקיי? המייק פייל שאתם מקבלים בתרגיל אחד נראה מאוד דומה לזה. אוקיי? הוא יצורף לתרגיל. כמו שאתם רואים, זה אמור להיות מאוד פשוט, אז בואו נעבור עליו בקצרה. אז יש פה את החוק all. החוק all תלוי בקובץ main.o. בתרגיל הראשון יהיה קובץ קוד יחיד, main.c. כל הקוד שלנו יהיה בתוך הקובץ הזה. אין חלוקה לפונקציות עדיין, אין דברים. התרגיל הראשון, המטרה העיקרית שלו היא שתתנסו עם לעבוד על השרת. לכתוב את הקוד לא אמור להיות האתגר פה. אוקיי, רק שתתנסו עם להריץ על נובה, להעביר לנובה וכולי, אז הפעם תתנסו עם זה קצת יותר מהרגיל. אז הקובץ makefile ייראה מאוד מאוד דומה לזה, תלוי ב-main.o, בעצם יוצר את הקובץ prog במקרה של ה... מייקפייל הספציפי הזה. כן, אתם רואים, זה מקמפל את main.o, אני יכול להביא לפקודה GCC גם קבצי O כפרמטר, ואז הוא יודע שהוא פשוט צריך להתחיל בתהליך הלינקר, כבר צריך ישר לעבור ללינקר והוא יכול לדלג על הקומפיילר, כי זה כבר בוצע, ומינוס O שם קובץ הריצה, פרוג. אוקיי, קלין מוחק את כל השאריות, לא מתייחס לזה כרגע, והלוגיקה העיקרית נמצאת פה, בעצם החוק שיוצר את קובץ main.o הזה, תלוי בקובץ הקוד שלנו, בעצם תקמפל מחדש כל פעם שהקוד שלנו השתנה, אם הקוד לא השתנה אין צורך לקמפל מחדש, ופה הוא מריץ את פקודת ה-GCC הסטנדרטית שראינו קודם. שימו לב שרק הסיום של הטיפה שונה, אין בעיה, רק הסיום של הטיפה שונה, בעצם הפקודה הרגילה שראינו עשתה GCC, דגלים, מינוס O קובץ ריצה, אוקיי? זה, מה שאמרתי, זה עושה את שני התהליכים, קומפיילר ולינקר בבת אחת. אם אני רוצה להפריד בשביל לקבל את היעילות שדיברתי עליה קודם, אז אני יכול לעשות GCC, אוקיי? זה קומפיילר, GCC לקוד, סליחה, דגלים, קוד, כוכבית נקודה C, הכוכבית הזה אני מחליף בלדוגמה main, אוקיי? ואז אני רושם במקום נקודה O, אני רושם מינוס C. אני הפכתי את הסידור. אני אכתוב את זה נכון. סליחה. GCC, דגלים, אוקיי? אז פה זה דגלים. פלגס. דגלים זה כל המינוסים האלה? כן, כל המינוסים למיניהם. מינוס C. ופה כל הקבצי C שלי. כמו main נקודה C, אוקיי? זה כל הקבצי... קבצי C. אוקיי?
מה שזה יעשה, זה ייקח את כל אחד מהקבצי C האלו, שכתבתי ברשימה הזו, וייצור ממנו קובץ O. ועכשיו אני יכול לעשות את אותו דבר כאן בלינקר, אני ארשום GCC, פה אני לא צריך דגלים, אוקיי, אז פה אין כלום. ואז אני, פה אני ארשום קבצי O, כלומר, לדוגמה, main.o, מינוס O, שם קובץ הריצה שלי. אוקיי? ואז במקום להריץ הכל בפקודה אחת שעושה לי את כל השלבים, הפרדתי לשתי פקודות. רק קומפילציה, רק לינקר. וככה המייקפייל שלנו ממומש, המייקפייל שסופק. או, עובד. אולי. הצלחנו. אין כוכבית, זה סתם אני... כוכבית זה משהו בלינוקס שאומר הכל. לא, בואו נראה. כוכבית, בגדול לינוקס, זה כל מיני דברים של לינוקס שאין דרך טובה יותר ללמוד אותם מאשר ניסיון, לצערי, לצערכם כנראה, יותר. כשאני רושם כוכבית נקודה C נגיד, זה לא משנה מה רשמתי אחרי הכוכבית, זה מתורגם לרשימה של כל הקבצים שמתאימים לתבנית הזו. אם יש לי 4 קבצי C בתיקייה, זה יתורגם ל-A נקודה C, B נקודה C, זה קטע של לינוקס. אוקיי? אז כוכבית זה לא קשור לפקודות ולמה שאנחנו עומדים, זה קשור לפקודה של לינוקס. אם מופיעה לכם ההודעה הזו, אתם פשוט בוחרים yes, זה בסדר גמור. והנה זה מבקש את הסיסמה וכולי. בואו נדאג שתראו משהו. עדיין לא בדיוק להיט. אתם לא צריכים להכיר את מה שאני עושה כרגע, כן? זה רק בשביל שתראו את זה על הלוח כמו שצריך. אוקיי, אז יש לנו את נובה. אני כרגע מחובר לנובה, לתיקיית המשתמש שלי. איך אני יודע שזו תיקיית המשתמש שלי? כי אם תסתכלו טוב כאן, יש טילדה. וקודם אמרנו שטילדה זה תיקיית המשתמש שלי. אז אני כרגע נמצא בתיקיית טילדה. אם אני אעשה את הפקודה LS, Enter, אני אראה את כל הקבצים שיש לי בתיקייה. אם אני רוצה לראות את זה קצת יותר נוח, LS-L. קצת יותר נוח. Okay. איפשהו פה יש תיקייה הזו, שספציפית טובה לנו היום. אם אני רוצה להיכנס לתוך תיקייה, הפקודה CD. CD, שם התיקייה. עכשיו אתם רואים, אני בתוך התיקייה tilde/sp1. נכנסתי לתוך התיקייה. SP1, ואני אעשה LS, ואני אראה שיש בה בדיוק את הקבצים שלנו, main.c, המייקפייל, המצגת, זה לא מעניין, ועוד איזה קובץ שתכף נראות. אם אני רוצה לראות תוכן של קובץ, כי אין לי כוח להיכנס לתוכנה השנייה ולהסתכל, פקודה cut, CAT. CAT, ואני אתן שם של קובץ, מייקפייל, זה ידפיס לי את כל התוכן של הקובץ, ככה. לא תמיד, כמובן שלקבצים ארוכים זה לא אידיאלי, אבל אם זה סתם משהו קצר שאני רוצה לראות לרגע, אין בעיה. אני רוצה לראות את הקובץ C שלי, את הקוד שכתבתי, אני אעשה ככה, הנה הקוד, זה אותו קוד עם ה-Average שראינו מזמן. אוקיי? עכשיו אני רוצה לקמפל, אז יש לי פה את ה-Clear, אגב, מנקה את החלון לנוחות. כן? הפקודה Clear. או לפני שאני מקמפל, בואו רק נראה בכל זאת בקצרה את ה-WinSCP. אוקיי, אז יש לי פה את נובה. פשוט רושם את כל הפרטים. וברגע שהתחברתי, אני רואה את אותו דבר בצורה נוחה. הנה SP1,
יכול להיכנס פנימה, הנה הקבצים שלי, אני יכול לערוך אותם מתוך המקום הזה, אני לא... כן, אני יכול ללחוץ דאבל קליק, הוא יפתח לי איזשהו עורך, אם תשחקו עם ההגדרות של התוכנה, אתם יכולים לבחור שהעורך יהיה אחר, תתנסו איתה קצת, תשחקו איתה, זו תוכנה מאוד נוחה, אתם יכולים לפתח את הקוד שלכם כאן, או לפחות חלקו, אם אתם צריכים לעשות איזה תיקון קטן, שינוי, לתקן את המייק פייל או משהו כזה, אתם יכולים לעשות את זה כבר מתוך זה, על השרת בעצם, עכשיו הקבצים מצד ימין הם על השרת, וככה לעבוד. אוקיי. אבל בואו נעבור, ועכשיו אני רוצה לקמפל את הקוד שלי. אז שוב, אני אראה את הקבצים שבתיקייה, יש לי פה מייק פייל, הוא מוגדר כבר כמו שצריך, בדיוק כמו הקודם שראינו, אז כל מה שנשאר לי זה לכתוב את הפקודה מייק. זה מייק, זה יקמפל. יש שגיאה. למה יש שגיאה? אז אני יכול לחפש בגוגל, או שאני פשוט אסתכל פה, אז בפועל יש לי עזרה. יש לי איזשהו משתנה, unused variable x, זאת, זה warning. כן, אין בעיה לקמפל את הקוד. יש לי איפשהו משתנה x שהגדרתי ולא השתמשתי בו. אין בעיה לקמפל את הקוד, אבל בגלל הדגלים שהוספתי, כן, הוא אפילו רושם את הדגל פה, בגלל הדגלים שהוספתי, הוא לקח את ההזהרה הזו והפך אותה לשגיאה. הוא לא נותן לי לקמפל קוד עם הזרות. אוקיי? אז הוא מראה לי את השגיאה, הוא מראה לי אפילו, סליחה, גללתי קצת, הוא מראה לי אפילו איפה זה בקוד, אוקיי, מי נקודה C, שורה 5, איזה קובץ, איפה זה, שאני אוכל לתקן. עכשיו אני יכול ללכת ולתקן את זה בשביל שיצליח לקמפל. אוקיי, אז אני יכול לחזור ל-WinSCP, להיכנס לקובץ קוד, הנה השורה. אוקיי, הגדרתי פה משתנה X שלא השתמשתי בו, אם אני אמחק את השורה הזו ואשמור, זה נשמר על השרת. אוקיי, עכשיו אני אסגור את זה. מה? גם. אוקיי, אני עכשיו לא, המחשב הזה לא, הוא מחובר לרשת של האוניברסיטה, אבל זה לא השרת, כן? זה בדיוק כמו המחשב האישי שלך. עכשיו אני אעשה מייק, והכל הצליח. איך אני יודע שהכל הצליח אם לא הודפסו שגיאות, כן? הפקודה לא כותבת הצלחתי או משהו כזה. פשוט מריץ לי, הרסתי את הפקודה הזו, הרסתי את הפקודה הזו, אין שגיאות. שימו לב, פקודה ראשונה עושה את הקומפילציה, כן, GCC, ואם תסתכלו על הסוף עד כאן, מינוס C, הקוד, כרגע יש לי קובץ יחיד, פקודה שנייה עושה את הלינקר, GCC מינוס O, לא צריך את כל הדגלים, ולשם קובץ הריצה שלי נקרא פרוג. עכשיו אני רוצה להריץ, איך אני מריץ דברים בלינוקס, זה לא דאבל קליק או משהו כזה, קודם כל בואו נעשה LS. נראה את הקבצים בתיקייה, אז באמת נוצר לי קובץ זמני מ-A.O וקובץ הריצה פרוג. איך אני יודע שזה קובץ ריצה? כי אני יודע. כן, בלינוקס אין כמו בווינדוס סיומות שמזהות סוגי קבצים וכו'. אני פשוט צריך לדעת איזה קובץ זה איזה. בשביל להריץ קובץ אני צריך לרשום נקודה סלש. נקודה סלש שם הקובץ. אני רוצה להריץ את פרוג, אני רושם נקודה סלש פרוג. מרגע שעשיתי Enter, אני בתוך התוכנית, התוכנית מקבלת מספרים ומדפיסה את הממוצע. אבל התוכנית קוראת קלט עד שהוא מסתיים. אוקיי? End of file, בטח, אולי אתם מכירים את זה מג'אווה, EOF וכו'. בעצם היא קוראת מספרים ומספרים ומספרים עד שאין קלט. לא עד שיש Enter, לא שום דבר, אלא עד שאין קלט. אני יכול להמשיך. ורק כשיסתיים הקלט, התוכנית תדפיס לי את הממוצע. איך אני מדמה סיום קלט? זה יהיה כתוב לכם, אבל שתדעו, קונטרול D. קונטרול D מדמה סיום קלט. כמו שאתם רואים, יש בג קטן בתוכנית, היא לא עושה סוף שורה בהדפסות. אבל היא כן כתבה, לקחה את כל המספרים, סכמה אותם, סתם ממוצע. הממוצע הוא 5.17. אוקיי? זאת התוכנית. עכשיו אני רוצה לבדוק שהתוכנית רצה באופן תקין, כמו שמצופה ממנו. אז יש לי פה בתיקייה, סליחה, עוד קובץ שנקרא in1. בואו נראה מה יש בתוכו. רשימה של מספרים. מה זה in1? זה קובץ שבעצם יצרתי ידנית, שמדמה קלט לתוכנית. אוקיי? במקום שהמשתמש יכתוב מספר, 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 אז יצרתי פשוט קובץ עם כל המספרים. עכשיו אני יכול להריץ את התוכנית, ובמקום לכתוב את המספרים בעצמי, אני יכול להגיד לתוכנית כל מה שבעצם מצופה שהמשתמש יזין, שהתוכנית תקרא מהקובץ. Okay, כאילו הקובץ זה המקלדת בפועל, כאילו הקובץ זה הקלט שלי. איך אני עושה את זה? אז אני מריץ את התוכנית כמו קודם, נקודה סלש פרוג,
ואז עושה את הסוגריים הזוויתיים האלו קטן מ, ואת השם קובץ. זה בעצם אומר לשרת, נובה, תריץ את פרוג, ואת הקלט תקרא מ-in1, במקום מהמשתמש, במקום מהמקלט. כן, אז עכשיו התוכנית תרוץ, היא בכלל לא תבקש ממני קלט, כי היא קוראת הכל מהקובץ, ומיד תדפיס את הממוצע של המספרים שהיו בקובץ. אוקיי? זה מופיע במצגת, אם אתם מודאגים, כן, אני מראה לכם את זה בהדגמה, אבל זה מופיע פה במצגת בסיום, בקצרה יותר. אוקיי? כן. סקנף, איך שהוא עובד, כל פעם שקוראים אותו, הוא מדלג על כל הרווחים, על כל ה-white space, עד שהוא מוצא תו ראשון שהוא לא white space, ואז ממנו הוא מתחיל. אוקיי, אז לא אכפת לו אם זה רווח, אם זה tab, אם זה enter, הוא מדלג על הכל. אז יש עוד פורמה, אני יכול לעשות סקנף עם אחוז s, שזה יקרא מחרוזת כמו שהיא, ויש גם עוד פונקציות שהן לא סקנף. יכול לקרוא tab עם get char, ויש עוד פונקציות, אוקיי? אז עכשיו אני יודע לקחת קובץ קלט ולהריץ עליו תוכנית. אז אם נגיד אני מקבל קבצי קלט, אני יכול לדגום אותם, אני יכול לקחת שתי תוכניות ולהשוות ביניהן על אותו קובץ קלט. כי לדוגמה בתרגיל הראשון, אתם תקבלו קובץ ריצה מוכן. כן, אתם צריכים לכתוב את התרגיל, אבל גם תקבלו קובץ של התרגיל פתור כבר, מקומפל, כמובן לא את הקוד, אלא קובץ מקומפל, שאתם יכולים להריץ אותו ולבדוק אותו. ואם אתם רוצים לוודא שהתוכנית שלכם עובדת כמו שצריך, אז אתם יכולים ליצור קובץ קלט, או הרבה קבצי קלט כאלו, להריץ את התוכנית שלכם, להריץ את התוכנית שלי, שלנו, ולהשוות. כשאתם עדיין לא צריכים לעשות את זה ידנית, אז פה זה בהמשך. אז ידעתי לקחת קובץ קלט ולהריץ עליו תוכנית. עכשיו אני רוצה לקחת את הפלט של התוכנית, את האוטפוט, וגם אותו לא לראות על המסך. אוקיי? אני בעצם יכול לקחת את התוכנית .prog, להגיד לה, תקראי את הקלט מ-in1, ואת הפלט, אני אעשה גדול מה, אתן שם אחר לקובץ, את הפלט תכתבי ל-out1. כשאני אעשה enter, אני לא אראה כלום. התוכנית רצה, במקום לקרוא קלט מהמשתמש, היא קראה את מה שיש בקובץ in1, וכל דבר שהתוכנית אמורה להדפיס למסך, הייתה אמורה להדפיס למסך, התוכנית הדפיסה לתוך out1, לתוך קובץ חדש. אם עכשיו אני אסתכל על הקבצים בתיקייה עם ls, אני אראה שנוצר קובץ חדש, out1. אוקיי, ואם אני אראה את התוכן שלו עם cut, אני אראה שהתוכן שלו זה אותו פלט שראיתי קודם. בעצם התוכנית כתבה את הפלט שלה, את כל הפרינטפים שהיו בתוכנית, היא כתבה לתוך הקובץ הזה, out1, באופן אוטומטי. אוקיי, למה זה טוב? כי עכשיו אז אני לא צריך להשוות עדיין בעין, אני יכול לקחת הרבה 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 קבצי קלט, רצוי כמה שיותר, להריץ את התוכנית שאני מספק לכם ולראות את הפלט, לקבל כל מיני קבצי פלט שמתאימים לכל קובץ קלט, לקחת את התוכנית שלכם ולעשות את אותו דבר, את ה-in1 הזה להריץ ולקבל עוד סט של קבצי פלט, ועכשיו יש לי שני סטים של קבצים, של קבצי output, ולהשוות ביניהם, אוקיי? Okay? עדיין חסר לי החלק שלה להשוות, אבל עכשיו אני יודע להשוות בין output של התוכנית התקינה, לאוטפוט של התוכנית שאתם עומדים להגיש, ואם תעשו את זה מספיק פעמים על מספיק קלטים, תקבלו 100, זה מובטח, אוקיי? בשלושה תרגילים ראשונים, כן. כן. אז יש כל מיני גרסאות, אני חושב שזאת היא דורסת, יש כזה שעושים עם אמפרסנד, יש כל מיני וריאציות. זה אם אני זוכר נכון, בוא נבדוק. הכי קל. אוקיי. מה עשיתי? דורס. אוקיי? לא מוסיף. אני חושב שאם מוסיפים, עושים גדול מאמפרסנד, אז זה מוסיף או משהו כזה, יש כל מיני וריאציות. אוקיי? אז אני אתקן, בתרגיל 1 ו-2 אני מבטיח לכם, אם אתם תעשו את זה על מספיק קבצים, עם המון מקרי קצה וכל מה שצריך, תחסו את כל המקרים, אתם תקבלו 100. בתרגיל 3 יש גם, מסתכלים לכם על הקוד קצת, אז פחות, אבל הכל יהיה בסדר. אבל מה אני עושה עכשיו? אז יש לי, בואו נעשות עוד קובץ. אוקיי, אני שוב מריץ את פרוג, אבל הפעם במקום ל-out1 אני אעשה את זה ל-out2, רק לצורך ההדגמה. אוקיי? אז כביכול הרצתי את התוכנית פעמיים, אולי בעולם
כאילו במקרה שלכם זה יהיה שתי תוכניות שונות או משהו כזה, בעצם לקחתי תוכנית, הרצתי שתי תוכניות עם אותו קבץ, קובץ קלט, לשני קבצי פלט שונים. יש לי את אאוט אחד, שזה כביכול ההגשה, מה ש... סליחה, הקובץ המוכן שאני סיפקתי לכם, אאוט 2, שזה הפלט שלכם, ועכשיו אני רוצה לבדוק שזה זה, שאין לי שגיאות. אז רק לצורך ההדגמה, בואו נלך לכאן, ואני אקח את אאוט 2 ואשנה אותו. כן, במקום 13.50, זה יהיה 13.51. איך אני, מה אני עושה עכשיו? אז יש פקודת דיף, גם הפקודה הזו כתובה במצגת. דיף מקבלת שני קבצים, אאוט 1, אאוט 2, אני נותן לה שני פרמטרים, שמות הקבצים שאני רוצה להשוות ביניהם. כשאני אעשה Enter, אז היא יגיד לי אם יש הבדלים. בגדול, מה שאני רוצה זה שלא יהיה שום output. שאני ארחץ Enter ולא יהיה כתוב כלום. אם כן יש output, אז יש לו איזושהי סינטקס כזה להסביר לי איך זה עובד. אם אתם מעוניינים להבין מה השגיאה שלכם, יש פה אתר, לינק, שמסביר מה כתוב פה, כלומר, מה זה 1C1. זה בעצם אומר ש... יש מה ההבדל ובאיזה קובץ הוא יודע לזהות האם התווספה שורה איפשהו, נמחקה, שונתה. זאת אומרת, אם יש לכם פלט ארוך, אז הוא יודע להגיד לכם שורה מספר 4 היא שונה, או שהוא יודע להגיד לכם בין שורה 4 ל-5 התווספה שורה בקובץ השני, בקובץ הימני, לעומת השמאלי. הוא יודע ממש לזהות לכם את השגיאה. והמצב התקין הוא, בואו נתקן את הקובץ בחזרה ונחזיר אותו להיות נכון. כן, המצב התקין הוא שכשאני אעשה דיף, אני לא אקבל שום פלט. זה אומר שהצלחתי. ככה הבדיקה עובדת, ככה הבודק עושה. ולכן גם אתם צריכים לעשות. כן. בכל מה? כן, ריצה. צריך להריץ ידנית הרבה פעמים. אוקיי. לא, מי שמכיר קצת לינוקס, אז לא קשה בכלל לכתוב קובץ סקריפט קטן שירוס על הרבה קבצים ויעשה את זה אוטומטית, אבל אני לא נכנס לזה. אוקיי? אבל בלי זה, אז אי אפשר. צריך יודנית אחד-אחד לעשות את זה. אוקיי? אז עשינו את זה. כמו שאמרתי, מה הבודק עושה בסופו של דבר? אוקיי? בתרגיל 1 ו-2 הוא לוקח המון קבצי אינפוט ומשווה את הקבצי אאוטפוט. זה מה שהוא עושה, ובגלל זה כל פסיק וכל רווח שאתם לא שמים במקום הוא חשוב, כי אם הדיף נכשל, אז הטסט נכשל. הרבה פעמים אתם תראו שיש לכם בעיות של רווחים, של סיומי שורה. כשאני עושה Enter בווינדוס, זה לא אותו Enter שאני עושה בלינוקס. הסימון של ירידת שורה הוא שונה. אז חשוב שאת הקבצים שלכם, גם את הקבצי קלט פלט, תיצרו בלינוקס או תיצרו בתוכנת Notepad++ שהיא יודעת להתנהג כמו לינוקס, אם תסתכלו בהגדרות או דברים כאלו. מה שיותר חשוב כאן זה שתדעו שאם אתם מסתכלים על קובץ אאוטפוט אחד וקובץ אאוטפוט שני, והם זהים לחלוטין, הם זהים, אין ביניהם הבדל, אבל הדיף אומר שיש ביניהם הבדל, אז כנראה שיש איזשהו white space חסר. איך אתם יודעים את זה? אז Notepad++ זאת התוכנה הזו, אוקיי? תוכנה מעולה. אני אקח לתוכה איזשהו קובץ סתם לדוגמה. אוקיי? בואו נמצא פה איזשהו קובץ, נגיד את קובץ הקוד שלנו. יש פה בהגדרות של Notepad++ איפשהו, שיראה לי את כל התווים. אתם רואים? View, Show Symbol, אוקיי? Show All Characters. תזכרו את זה, זה דווקא לא מופיע במצגת, סורי, אבל תזכרו את זה, View, Show Symbol, Show All Characters. ברגע שאתם עושים את זה, פתאום מופיעים לכם כל מיני סימנים של כל התווים הנסתרים, ירידות שורה, טאבים, רווחים, הוא מסמן הכל. אם תיקחו שני קבצי אאוטפוט שנראים זהה לחלוטין, אבל תסתכלו עליהם פה, אני מבטיח לכם שהם לא יהיו זהים. זאת אומרת, אתם רואים, החץ הזה זה טאב, האלף הזה זה ירידת שורה, והוא מראה גם רווחים, אם אני עושה רווחים, אז זה ייראה כמו נקודות כאלו, קצת קשה לראות. לא יודע כמה רואים פה, יש פה נקודות קטנות כאלו. אוקיי, בעצם הוא מסמן לי את כל התווים ה-white space, כל התווים שאני לא רואה. אז זה דרך טובה לדעת להבדיל ביניהם. שאלות? אז הכל יהיה במודל,
תרגיל ראשון מחר, מחרתיים, אני אפרסם גם במודל, זה הכל. תודה.